המחזור השמיני בליגת ג'פניקה, בני סכנין פוגשת את הפועל קריית שמונה, במשחק שבו אחת משתי הקבוצות הללו יכולה בהחלט לצעוד קדימה במעלה הטבלה, וזה בהחלט צפוי להיות מעניין. כדור קרן. הקבעה טובה! והנגיחה הולכת החוצה. בוא נראה, אחמדי, רגל שמאל. סתכל טיל, סתכל טיל. מסובב את הכדור פנימה! 1-0 לקריית שמונה! פלון אחמדי מסובב ברגל שמאל, כדור אל בין החיבורים לקנדיל. אין שום דבר מה לעשות במקרה הזה. הוא הכדור נהדר, נהדר. רדי, איתה טובה של רדי. שוב קלאודמיר. מצליח להעביר כדור טוב למרכז! והנגיעה, אני לא בטוח שקליבט הוא זה שנגע בכדור. אחמדי, יש לו רגל שמאל טובה. הנה הוא עובר אליה. עכשיו הוא ינסה להקביע, מצליח להקפיץ לרחבה! וסמואל בראון! מגלגל פנימה, 2-0! להפועל קריית שמונה! אחמדי, גם אנחנו ידענו שהוא יחפש את רגל שמאל. הוא הולך עם רגל שמאל ומצליח להקביע כדור נהדר. הכדור עולה לרחבה! וכמעט עדן שמיר! עוד כדור אחד! הצלה נהדרת של ברטקוס. כדור נשאר במגרש, עכשיו צריכה לבוא המסירה, וכדיר לא מצליח להוריד את הכדור למסגרת. גרסיה, איזה שליטה נהדרת ללוי גרסיה, והנה ההזדמנות לאבו חצרה, וזה לא יהיה 3-0. איזה טעות, ועכשיו אחמדי יכול גם הוא לנסות להיכנס אל... עם עוד שער אחד, מסירה טובה, ו-3-0 של אבו חצרה. משחק ענק לבלון אחמדי עם שער ושני בישולים, ואבוחצירא מאושר, שמח מהשער הזה. סכנין מושפלת בביתה, משחק ענק לבלון אחמדי האלבני במופע עם שער ושני בישולים, וקריית שמונה בדרך לצמרת ליגה ג'פניקה. תראה, זה היה לפני כמה שניות, אבו יונס ניסה לטפס לעבר אוהד אחד או שניים, כל כך מיותר, כל כך לא מתאים, אבו יונס.